אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, יאי יאי יאי. מה אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו חד, שתיים, שלוש, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא, אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה. ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבת, תעשו טובה. כן הוא שומר אבל משאיר את הבחירה בידיים שלי. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. בכתביות ניכנע לחשך את הדעות הקדומות, איי אין איי, קיבוץ גלויות או ג'ונגל מפוצץ בנחשים ואריות. אני חי בין אלו שאיבדו את התקוות לבין אלו שאיבדו את הראש. הלוואי נמצא טיפת חמלה לאלו שסובלים כי לא נעים להם לדרוש. לא הכל מן אללה,
כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא, סנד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 נ